לפעמים נדמה לנו שלמצב התודעה שלנו יש חיים משלה, ואנחנו רק מופעלים מהתודעה שלנו. אנחנו חושבים, אנחנו מרגישים, אנחנו חשים, והמחשבות שלנו, במקום שהם יתמכו בנו, הם מפעילים אותנו או להתגונן או להילחם. למצב התודעה הזה אני קוראת מצב תודעה ריאקטיבי, שבו אנחנו מופעלים מהתודעה שלנו במקום שאנחנו, ניצור וננהל וננהיג את התודעה שלנו. מצב תודעה נוסף שאני רוצה לדבר עליו הוא מצב תודעה שבו אני בעמדה יוזמת וגמישה לשינוי. במצב התודעה הזה אני הרבה יותר חופשייה לנהל ולהנהיג את התודעה שלי. אני מאוד סקרנית לשמוע עם איזה מצב תודעה אתם מזוהים, מצב תודעה ריאקטיבי או מצב תודעה יוזם וגמיש לשינוי. בשבועות הקרובים אני הולכת לדבר על איך להנהיג את התודעה שלנו. אז אם אתם סקרנים, אתם מוזמנים להצטרף אליי, לשים עוקב, להצטרף אליי וגם לשתף אותי עם איזה מצב תודעה אתם מזוהים. נעים מאוד, שמי גוני תזהר ואני הילרית ומנטורית לשינוי תודעתי. אני מאבחנת ומרפאה באמצעות תדרים. אז אני סקרנית לשמוע אתכם, תכתבו לי כאן למטה.